האמת שהייתה לי הבוקר הפתעה לא שגרתית והחלטתי לשתף אתכם. עלה אצלי לשידור ברדיו עורך הדין אריאל נזרי שמייצג את השכנים של ראש הממשלה הטרי נפתלי בנט, ולאיש יש הישג. מאתמול, בזכות העבודה היעילה שלו, יש כללים חדשים. מותר להפגין מול בית ראש הממשלה הטרי, כלומר בערך במרחק של 300-400 מטרים מהבית, אבל רק פעמיים בשבוע ולא בשבת, ורק התשע בערב, ובלי לעשות רעש. בדיוק כמו שהיה בבלפור, אז זהו שלו. כן, ואז באותה שיחה עם עורך הדין הייתה לי הפתעה שנייה. שימו לב. גם הצגתי את השכנים של נתניהו בבלפור, אנטיס אותן טענות כמו אבל היום. אבל שם לא הקשיבו לך, שנתם. בוא נגיד את האמת, לא היה, שום קשב לא היה כלפיך, כי זה לא עורר אמפתיה של התקשורת ושל אותם אלה שדואגים לזה שבנט ימשיך להיות ראש ממשלה. אם אנחנו אומרים את זה גם לא בינינו, אפשר לומר באופן מובהק שבבלפור לא היה שום מענה של המשטרה, וכאן אנחנו מדברים עד סוף כמה שעות התקבל באמת מענה של המשטרה, כולל מתווה. וואלה, שמעתם נכון, אותו עורך דין ייצג ממש לא מזמן גם את השכנים בבלפור, ושם כידוע הכל היה מותר, לא היו כללים ולא הגבלות, לא שעות ולא ימים. למה? התשובה ברורה, נתניהו. כשהיה מדובר בנתניהו, אף אחד זה לא הזיז לו, וכאן פתאום נזעקים, תוך יומיים וחצי יש תקנות. תשמע, אני בהחלט חושב שזה צורם. זאת אומרת, אין דרך טובה להסביר את הפערים המשפטיים לגבי ראיות די דומות. זאת אומרת, בסופו של דבר, במישור המשפטי, קשה לי מאוד להסביר את ההתנהלות השונה. במישור הציבורי, כמובן שהציבור ישפוט. כן, אז תשפטו אתם כמובן. ואגב, מי שלא יודע או שכח, בתקופת כהונתו של רבין זכרו לברכה, גם אז היו כללים. הגבלה על מספר המשתתפים מול בלפור 500, הגבלה של ימים ושל שעות ושל גובה הדציבלים. ומי הגביל? ניחשתם נכון, בית המשפט העליון. אותו בית משפט העליון שלא טרח להתערב כשחבורת קריים מיניסטר והדגלים השחורים עשו כמעט ככל העולה על רוחם מול בלפור, בימי נתניהו. הנה תזכורת. אז יגידו האומרים, טוב, בלפור זה המעון הרשמי וברעננה זה הבית הפרטי. אז תרשו לי להזכיר לכם עוד פרט אחד. אביחי מנדלבליט גר בפתח תקווה בדירה פרטית, לא במעון רשמי, ולפני שהוא הגיש את כתב האישום נגד נתניהו, ועוד קראו לו היועץ המשפחתי, הפגינו לו מתחת לבית שבוע אחרי שבוע ברעש גדול, ושכנים שיצאו מדעתם. זה הזיז למישהו? לא. למה לא? כי אז מנדלבליט עוד לא הגיש כתב אישום נגד נתניהו. טוב, מה למדנו בשלוש וחצי דקות? דין לנתניהו ודין לכל השאר. הכל מפוזיציה, גם החשש למשטר הדמוקרטי. ואם זה לא ביבי, זה לא מעניין. אז אפשר להמשיך ולטטא את זה מתחת לשטיח ולעצום עיניים לרווחה וליהנות מכוח השלטון. ואפשר להמשיך לרמוס את הזכויות הבסיסיות של האזרחים מצד מאוד מסוים. אבל היי, הגלגל יכול להסתובב, והצביעות הזאת זועקת. וזה בעיקר מסוכן. אלה שזעקו סכנה לדמוקרטיה כל שני וחמישי תחת נתניהו, ושישבו אותו לארדואן, ושיתמוגגו כשכינו אותו אמן. איפה הרגישות והחשש והדאגה לדמוקרטיה? כל מה שאמרתם במשך שנתיים. הדמוקרטיה